ערב טוב לכולם, כל מי שמאזין. אנחנו פרשת מקץ, אבל לפני שנתחיל עם פרשת מקץ, נחזור לרגע לסוף פרשת וישב כדי לראות את הדברים האחרונים. פה נראה לי שיש אולי פשוט את צריכה כאילו לכבות את זה כדי שלא נשמע. שלום, שלום לכולם. שומעים אותי? בסדר? כן. בסדר. אוקיי, הפרשה הקודמת, פרשת וישב, שיוסף mm -hmm. פותר את החלומות לשר המשקים ולשר האופים. אז לשר המשקים, הוא אומר לו, אחרי שהוא, שהוא פתר את החלום לשר האופים, הוא אומר לו, בעוד שלושה ימים, יישא פרעה את ראשך, כן, ותלה אותך על העץ. ולשר המשקים אומר לו, בעוד שלושה, בעוד שלושת ימים יישא פרעה את ראשך וישיבך על קנך ונתת את כוס פרעה בידו, כמשפט הראשון, אשר ראית משקר. זאת אומרת, אתה הולך לחזור חזרה לעבודה שלך ולהיות שר המשקים של פרעה. אז הוא אומר לו, הוא מבקש ממנו, כי אם זכרתני, תעשה תסי, איתי חסד, כן? הוא אומר לו, כי אם זכרתני, איתך כאשר יטב לך, ועשית נעמדי חסד והזכרתני. זכרתני והזכרתני. אז זה נהנה שיוסף בסופו של דבר, שהוא נשאר עוד שנתיים ימים בבית האסורים, ומסיים את הפרשה, ולא זכר זרה משקים את יוסף וישכחהו. מה זה לא זכר וישכחהו? אומר הזוהר, לא זכר באותו יום, וישכחהו לימים רבים אחר כך. כנגד האמירה של, של יוסף הצדיק עם זכרתני ואיזכרתני, אז כאן נאמר גם כן בשני לשונות, לא זכר שר המשקים וישכחהו. ואז בעצם יוצא ש, ש, שיוסף הצדיק נשאר בכלא המצרי במשך 12 שנה. עשר שנים ועוד שנתיים ימים. ואין מקץ שנתיים ימים, כך מתחילה הפרשה שלנו. אז, אז זוהר אומר, מה זה קץ? מקץ? קץ, אפשר לומר שזה הקץ של הסבל של יוסף הצדיק. מקץ, אומר הזוהר, גם כן זה בעצם uh, ק, ק, קץ הפורענות, כן? קץ הפורענות, uh, קץ העם הרעים של יוסף הצדיק שהיה... במשך תקופה ארוכה מאוד אה, אה, בבור. ופרעה חולם חלום, והנה עומד על היהור. שימו לב, פרעה עומד על היהור ולא עומד על שפת היהור. אבל כשהוא מספר אחר כך את הסיפור ליוסף, מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, אני עומד על שפת היהור, למה הוא משנה? למה זה בכלל משנה? התשובה היא, כשבא מישהו ואומר שהוא עומד על היהור והוא הולך על המים והוא כאילו אדון היהור כי הוא מעל היהור הוא בא לומר כן, שהוא בעצם אלוהי היהור. לכן באמת אנחנו יכולים לראות בנביאים שאחר כך כתוב ואינני עליך פרעה התנין הגדול אשר ביהור האומר לי יהורי ואני עשיתיני אבל פרעה יודע הוא משנה בגלל שהוא יודע דבר אחד הוא יודע שיוסף אחרי שכשהם מריצים את יוסף מהבור במשך הפרשה וזה. הוא יודע דבר אחד, הוא יודע שיוסף, הוא יודע לפתור חלום. כי כבר שר המשקים אמר לו שהוא פתר את החלומות לשר המשקים ולשר האופים, ובאמת איש כפתרון חלומו אה, פתר. לכן הוא נזהר מאוד לא לומר שהוא חלם שהוא עומד על היהור, כי אז יוסף היה אומר לו, רגע, רגע, אתה יודע למה אתה חולם את זה? כי מהרהורה ליבך במשך היום, שרצית להיות אלוהה, גרם לך לחלום שאתה עומד על היאור, כי אתה רוצה כל כך להיות אלוהה. יש לי כאן איזשהו מסך מסתיר, אז בואי תראי את זה. אז בעצם פה הוא נזהר מול יוסף הצדיק, לא לחשוף את הרהורי ליבו שהוא רוצה להיות אלוהה, כן? ואז בו פרו פרעה בא ואומר לו, אני, חולם, אני חולם, חלמתי חלום, כן? ובחלומי ובח, אני רואה שבע פרות שעולות מן היאור, שבע פרות בריאות, בריאות בשר, ואחריהן עולות מן היאור עוד שבע פרות שדופות מראה ודקות בשר, ו, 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 וכל חרטומי מצרים לא מוצאים פתרון, פתרון לחלום של, של פרעה, למרות ש... החלום הזה הוא גם uh, uh, חוזר על עצמו, פרעה שוב פעם יושן והוא חולם בשנית על שבע שיבולים, שבע שיבולים uh, uh, בריאות וטובות, ואחריהם עולות שבע שיבולים שדופות, שצומחות אחריהם והן בולעות את שבע השיבולים, שבע השיבולים הדקות בולעות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות, ויקץ פרעה והנה החלום. אז ותיפעם רוחו, אז אומרים חז"ל, למה כתוב ותיפעם עם ת' אחת? משווים את זה לנבוכדנצר שכתוב ותתפעם רוחו בשני ת'ים. אומרים חז"ל שאומר הזוהר שאצל נבוכדנצר הוא חלם גם את החלום וגם את הפתרון. וכיוון שהוא חלם גם את החלום וגם את הפתרון ושכח את שניהם, אז לכן ותתפעם רוחו, אומר הזוהר גם כן שכמו שכתוב אצל שמשון יש איזה משהו פה בנושא אחד לשני. אוקיי, ואז כשפרעה חולם את החלום הזה, כמו שאמרנו, הוא כתוב ותתפעם רוחו. לעומת נבוכדנצר, שכתוב ותתפעם רוחו. אז מה קרה לפרעה? פרעה חלם את החלום, כן? ולא את הפתרון. וכל החרטומי מצרים, פשוט באו והציעו לו פתרונות. אז אחד מהם אומר לו שבעה שבע בנות אתה תלד ושבעה בנות תגבור ושום פתרון לא נתיישב על ליבו. ואז למעשה שר המשקים זוכר את, את יוסף ומריצים את יוסף מהבור, מגלחים אותו, מגלחים את סימלות, כן, מורדים את שמלותיו, שמים לו בגדי שש ומביאים אותו, מלבישים אותו יותר נכון ומביאים אותו לפני המלך. ומה שקורה זה שיוסף הצדיק לא תולה את הפתרונות, את הפתרונות בחוכמתו, הוא תולה למרות שפרשת אותו, שמעתי שאין, שאין חוכם כמוכר לפתור חלום, אז הוא אומר לו, אלוקים, כן. הוא בא ואומר לו, השם יענה את פרעה, כן? הנה, הוא אומר לו כך, ויאמר פרעה אל יוסף חלום חלמתי ופטרן אותו, אני שמעתי עליך לאמור תשמע חלום לפתור אותו, ויאן את פרעה לאמור מבלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה, אלוקים יענה את שלום פרעה. עכשיו אומר הזוהר שבדרך כלל אדם שחולם חלום הוא חולם לפי המדרגה הרוחנית שלו. אבל מלכים זה לא כך. מלכים, מכיוון שיש להם אחריות לאומית על הלאום שלהם, אז גם אם זה לא במדרגה האישית שלהם, אבל הקדוש ברוך הוא בא ונותן להם חלומות שהם קשורים לעתיד של המדינה או של הלאום שלהם. ולכן בא, בא יוסף ואומר, ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדי אלוהים יענה את שלום פרעה. ואז בא פרעה ואומר, בחלומי הנני עומד על שפת היאור, כפי שאמרתי הוא משנה, כי הוא מבין, הוא לא רוצה להיתפס בחרפתו, שהוא עומד על היאור, כאילו הוא הולך על המים, כאילו הוא לא היאור, כי הנילוס נתפס במצרים כמקום כל השפע, כל ה-fertility, כל השפע שיש, בו, זה, זה היה הנילוס. למה? כיוון שזאת ארץ שאין בה גשמים. והנילוס עולה אגדותיו, עם תעלות משקה את, ה... משקה את השדות. אז הם תלו את האלוהות שלהם ביור. כשהוא בא ואומר שהוא עומד על היור, אז הוא בעצם בא לטעון לאלוהות, כן? הוא אלוהי היור, מקור כל השפע. והנה, ואז שהוא מספר לו את הסיפור הזה, את חלום פרעה, את שני החלומות, גם את הפרות וגם את השיבולים. והוא גם מציע לו, מציע לו פתרון. הפתרון הוא, אז קודם כל יש, יש בגמרא מסכת ברכות, הגמרא אומרת בפרק שמיני, בפרק תשיעי, פרק החלומות, שיש חלומות שהן אמת וחלומות שהן אינם אמת. מה זה חלום אמת? חלום אמת זה כשחברך חולם עליך, אז אם חברך חולם על חלום שחלם לו חברו, אז זה נחשב לחלום אמת. או חלום שחולמים אותו לפנות בוקר. אם אדם חולם חלום לפנות בוקר, אז זה נחשב לחלום אמת. או אישנות החלום, שהחלום חוזר ונשנה עוד פעם ועוד פעם. ועוד פעם. שלושה סוגים, כך אומרת הגמרא במסכת ברכות בפרק תשיעי. כאן יש פה אישנות החלום, החלום חוזר פעמיים. פעם אחת עם פרות ופעם אחת בשיבולים. אז בא יוסף ואומר לו על אישנות החלום. זה כי נכון הדבר מעם האלוהים וממהר האלוהים לעשותו. הוא גם נכון, זה סימן שזה חלום אמת, וגם אלוקים ממהר לעשות אותו. הגמרא גם מספרת לנו שחלום אמת הולך אחר הפה, הכל הולך אחר הפתרון. היא מספרת איזשהו סיפור על אבאייה ורבא, ששניהם חלמו את אותו חלום כל הזמן, במשך תקופה מאוד ארוכה הם היו חולמים את אותם חלומות, והם היו ניגשים לפותר חלומות. אבל אביי היה נותן לו כל הזמן כסף, ורבה לא היה נותן לו כסף. אבל... ולמעשה תמיד הפותר חלומות היה פותר לאביי פתרון טוב, ולרבה פתרון רע. ומה שקרה זה שרבה איבד ככה גם את הבית שלו, גם את אשתו שמתה, גם את הילדים שלו, ו... והוא פתר לו את הכל בצורה רעה. ויום אחד הם היו על הספינה, הוא מספר את הגמרא שהם היו על הספינה. ופותר החלומות היה שם עם הספר שלו. ובאה איזושהי רוח, כנראה רוח פרצים מן, מן הים, והספר נפל לו מהיד, ורבה מצא את הספר, הוא פתח אותו, נראה שהוא לא שם לב שהוא איבד את הספר, הוא פתח את הספר, הוא ראה שכל הדפים ריקים. סוד, סוד פתרון החלומות. והדפים ריקים, מה היה כתוב? רק בסוף היה כתוב דבר אחד, הכל הולך אחר הפה. ואז הוא הבין שבן אדם, אותו בן אדם, mm -hmm. בעצם למעשה פתר לו חלומות, חלם לו בצורה רעה את החלומות. מה עשה רבא? במקום עכשיו לשבת לריב איתו, מה הוא עושה? הוא התחיל לשלם לו. הוא התחיל לפתור את החלומות לטובה. ואז למעשה התגלה הסוד שהכל הולך הרפא. כן, ואתה ירא פרעה איש נבון וחכם, מציע לו, לא רק פותר לו את החלום, הוא אומר, שמע, תחפש אדם חכם, אדם נבון, תשים אותו על המשימה הזאת של אגור אוכל בשנות הסבה, כי יגיעו ימים של רעב, ובימי הרעב לא יהיה אוכל, אז אם אתה תאגור אוכל בימי הסבה, אז, אז, אז יהיה, יהיה, תוכל לשבור שבר. ואז פרעה אומר לו, תשמע, אוקיי, okay, אני רואה שאין איש חכם, נבון וחכם כמוך. הוא אומר את זה לעבדים שלו. ואיטב הדבר בעיני פרעה, בעיני כל עבדיו, ואומר פרעה אל עבדיו. הוא לא אומר את זה ליוסף. הנמצא כזה איש אשר רוח אלוהים בו, שהוא יודע לפתור חלומות. ואומר פרעה אל יוסף, אחי הודיע אלוהים אותך על כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. אתה תהיה על ביתי, על פיך אישה כל עמי, רק הכיסא יגדל ממך. מה? אתה... תהיה מלך, בדיוק כמוני, עם שליטה מלאה על כל מצרים. רק הכיסא שלי יהיה יותר גדול מהכיסא שלך. מסע אומר המדרש, שבמצרים מה שהיה זה, איך הם קבעו? מי הוא המלך? מי שיודע יותר מספר שפות. אז היות שפרעה ידע 70 שפות, אז זה המלך. אבל יוסף ידע 71 שפות. הוא גם ידע עברית. מי שלימד את יוסף, זה המלאך לימד את יוסף את השפות. ו... ולמעשה כשבא פרעה ואומר רק הכיסא אגדל ממך, בעצם היה צריך לו לוותר כאילו על המלוכה ולומר לו אתה המלך ואני אולי אקטן ממך בכיסא. הוא שמר לעצמו את הכבוד ואת ה... והוא אמר לו תשמע, הנה מצרים לפניך, איש לא ירים את ידו ואת רגלו במצרים בלי הרשות שלך. השאלה היא למה הקדוש ברוך הוא עושה כאן את כל המהלך הזה של יוסף ושל כל התוכנית האלוקית הזאת, מה יש פה בתוכנית האלוקית? למעשה עם ישראל היה צריך לרדת למצרים, אומר הזוהר. למה? כדי לתקן את החטא של אדם הראשון. כי כשאדם הראשון חטא ובמשך ב-30 שנה הוא שכב, כדי לציין את עצמו היה בתוך הנהר ואותה ל"י, ל"י ת"ו, כן, למעשה בא ויכול... החטיאה אותו, והוא היה צריך לצנן את עצמו, ויצאו ממנו ניצוצות, וניצוצות, כל הניצוצות האלה ירדו למצרים, שהיא ערוות הארץ. היה צריך לרדת כדי לתקן, כיוון שאברהם אבינו, כפי שאמרתי בפעמים הקודמות, אברהם אבינו קיבל על עצמו לתקן את החטא של האדם הראשון, והוא התחיל עם המשימה, אז העם היוצא מאברהם, מאבות הקדושים, היה צריך לרדת למצרים כדי להשלים את המשימה של תיקון החטא של האדם הראשון. ובאמת באמת, אמר הזוהר, היה ראוי שיעקב אבינו, ירד בשלשלאות של ברזל, כמו עבד, מושפל, עם הרבה צער למצרים. אבל, כדי לעשות את התיקון, מידה כלל מידה, מידה, אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא אהב את האבות הקדושים שלנו, אוהב את האבות הקדושים שלנו, ואהב את, את, את יעקב אבינו, הוא הוריד אותו כמלך, כאבא של המלך. אחרת צריך לעשות, הוא עושה כל תת שבעולם כדי להפוך את כל ה... להוריד את יוסף הצדיק למטה, למצרים, ושם הוא הופך להיות מלך, ובא... יעקב אבינו, כאילו האבא של המלך, הוא יקבל ככבוד כאילו, מלכים, כאילו. למה? כי כדי שיעקב אבינו, האהבה של הקדוש ברוך הוא לאהבות הקדושים, שהוא רוצה שהוא ירד, ירד בצורה מכובדת ולא בצער, ולא בשלשונות של ברזל. אז הנה יוסף הוא כבר הופך להיות משנה למלך, והיה אמור להיות המלך. והוא הכיר את, את כל הכשפים של מצרים. מצרים הייתה ערוות הארץ, הייתה מלאה חמישים שערי טומאה. אומרים שמסופר על יוסף הצדיק שהיה לבוש בגדי פשתן כדי להינצל מהכשפים שפרעה עושה עליו, או מנסה לעשות עליו. הוא היה ניצול כל הזמן, בגדי פשתן יש להם סגולה להינצל מכשפים. ו... למעשה, מה שקורה ליוסף, קורה גם כן למרדכי היהודי. למה? מכיוון שהוא בחינה של משיח בן יוסף. הוא משבט בנימין, איש ימיני, וגם את, את מרדכי היהודי, המן מרכיב אותו על הסוס, וקוראים לפניו, והוא לבוש בגדי מלוכה, וקוראים לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אבל בעצם אנחנו רואים בפרשה שזה בדיוק מה שקורה. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים, ויסר פרעה את טבעתו, כמו שהסיר אה, המלך אחשוורוש את הטבעת שלו ונתן למרדכי היהודי. אבל יותר מאוחר, כן, אבל... אבל ויתן, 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 ויתן אותה על, על יד יוסף, וילבש אותו בגדי שש, ויישם רביד זהב על צווארו. רביד זהב זה שרשרת ענק. של הרבה טבעות זהב, כן, על צווארו, וירכב אותו במרכבת המשנה אשר לו, ויקראו לפניו, ככה יעשה, לא, לא, לא ככה יעשה, אברך, ויקראו לפניו אברך, ממש מקביל למרדכי היהודי. <אז> ונתון אותו על כל ארץ מצרים. למעשה אפשר לומר שתמיד יוסף הוא בא ומציל בגלות. משיח בן יוסף מתגלה, והוא... מתגלה בגלות והוא מציל בגלות. גם מרדכי היהודי כשעם ישראל היה בגלות 70 שנה, כן? בעצם לקראת גלות בבל, 70 שנה, בין בית ראשון לבית שני. ממש לקראת סופה, אז אה, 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 מרדכי היהודי, אה, כן, מקבל, בסופו של דבר מנצח את המן האגגי, שבא להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים, כן? אותו, אותו, אותו אותה מטבע. ואז באמת יש לנו שבע שנות סבא, ומתחילים לקמוץ קמצים ולאסוף אוכל, והם סופרים כל כך הרבה עד שכבר לא היה אפשר, ככל אשר אספת הים, ככל הים, הרבה מאוד, עד כי חדל לספור כי אין מספר. ויוסף נולדים שני בנים, כן? וממי הם נולדים? מאסנת. מי, מי זאת אסנת? בת פוטיפרה. אם אתה קורא את הטקסט, אתה חושב שהיא הבת של פוטיפרה, נכון? אבל התשובה היא, מי היא באמת? הבת של... שם ודינה. ובאמת יעקב אבינו בגלל, הוא פשוט שולח אותה עם פתק, ועם זה... כן, הוא אותה, יורדת למצרים, ובסופו של דבר, מי שנושא אותה לאישה זה יוסף הצדיק. למה הוא שולח אותה? כי... בגלל שהיא הבת של... הרי מה, מה קרה? כל, כל שמעון ולוי, בוא נאמר, הרגו את, את כל העיר שכם. Mm -hmm. והם בזזו את כל הנשים, ואתה, וכל הרכוש. ומה שקרה זה שהיא הבת של שכם. מלחמה. היא באה מקלקול מסוים, היא באה מחוסר רצון. נכון. זה היה נכון. אז זה היה בגלל הבושה. שהייתה לבית יעקב, מה, ככה, זה מה ש... אגב, מספרים שגם דינה בעצמה, בסופו של דבר מי שלקח אותה ונשא אותה לאישה, זה היה שמעון כדי להציל אותה. הוא לא, הוא פשוט פרס את חסותו עליה, כן? כאילו שהיא אשתו. זה אחותו. אחותו, כן. אבל קודם הוא עושה מתן תורה היה, ו... וגם יותר מזה הוא פרס את חסותו עליה רק כדי להציל מפני הבושה. של שמעון? מלאה? נכון. ויוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרעב, שילדה לו אסנת בת פוטיפרה, כהן און, היא בעצם הייתה מאומצת על ידי בת פוטיפרה. גם יוסף בדיוק היה גם כן בעצם עבד, ניכר לעבד אצל שרת טבחים. ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי ואת כל בית אבי, ואת שם השני קרא אפרים, כי הפרני אלוהים בארץ עוני, כי זכיתי לפי ערבייה. וכאשר קלו שנות הסבה, כבר צברו הרבה אוכל, יוסף הצדיק שולט בארץ מצרים, לפי הוראת פרעה, איש לא מרים את ידו ואת רגלו בארץ מצרים, ובכל המזרח התיכון, ואולי אפשר לומר אפילו כנראה בכל העולם היה רעב, ואז יעקב אבינו אומר לבניו, למה תתראו, ויער יעקב כי יש שבר במצרים, אומרים חז"ל שזה הוא ראה באספקלריה ברוח הקודש, שמי אמר לו? מה ויאר? מה זה ויאר? איפה הוא ראה? לא מדובר בישמע, ויאר. אז אומרים שזה באספקלריה, כן, ברוח הקודש, של, של קודש שעדיין יש לו, יש שבר במצרים, ולא הייתה נבואה ממש, אלא פשוט הוא ראה ברוח הקודש כזה. ו... ואיזה הוא אומר לבניו, למה תתראו? מה זה למה תתראו? אז הוא אומר רש"י, תראו, למה אתם מראים את עצמכם כאילו יש לכם הרבה אוכל ומזון ומצבור לפני הישמעאלים והאדומים, וכאילו אתם לא דואגים מה שיהיה אחר כך? למה תתראו? למה תתראו ככה? ל... לכו ותראו שאתם דואגים להביא, להביא אוכל, כן? איך זה למה תתראו? למה... כשיגמר האוכל נהיה רעבים ותראו כמי שאין לו כלום, כן? זה גם היה פירוש נוסף. ואומרים הנה שמעתי כי יש שפר, רדו שמה, המילה רדו זה 210, מבחינה מספרית, מבחינת הגימטריה שלה. כמה שנים היו עם ישראל במצרים? רדו שנים, 210, 210 שנים. במקום 400 שנה תורידו קץ שנים, זה יוצא רדו שנים, כן? אז אומר רש"י הזה, רמז, רמז ל-210 שנים שנשתעבדו למצרים, כמניין רדו. הנה שמעתי כשבא מצרים, רדו שמה, ושברו, רדו ושברו לנו משם, ונחיה ולא נמות. וירדו אחרי יוסף עשרה, למה? כי בנימין לא יורד, ויוסף אה, איננו. גם הדינה לא נחיה ולא נחיה ולא נמות. מה אתה אומר? דינה לא מחשבים אותה בשום... לא, היא לא... קודם כל, כל כבודה בת מלך פנימה. לא מוציאים אותה ללכת ולהביא למשימות מהסוג הזה. זה לא שולחים אישה בשום משימה כזאת. לא רואים שהיא ירדה למצרים, לא כלום. היא נספרת אחר כך בספר שמועות. כן, כי כשיורדים עם שבעים נפש שירדו ישראל למצרים, אז סופרים גם דינה. ואת בנימין אחרי יוסף לא שלח יעקב את אחד. כי אמר פה נקרא לנו אסון. ואז הם מגיעים למצרים, ויוסף היה שליט, ועכשיו הם נכנסים כל אחד בשער אחר. למה? כי הם מחפשים את מי? הם מחפשים את יוסף. הם היו מוכנים, אומר רש"י, בכל, בכל כסף שבעולם הם הבינו ש... הם מחפשים עבד, הם לא מחפשים מלך, הם מחפשים עבד, הם מחפשים אותו גם כן במקומות יותר בהשפתות מאשר בבית המלוכה. ובסופו של דבר הם מגיעים ליוסף כדי לשבור אוכל, הם לא מוצאים אותו, כן, אבל... ואז יוסף חושד אותם כמרגלים, למה נכנסתם לכל השערים? אה, ah, באתם לחפור את ערוות הארץ, מה אתם מחפשים? איך לכבוש את הארץ? הוא מאשים אותם שהם מרגלים. כאילו, באתם לראות איפה, איפה הצדדים החלשים של המדינה כדי לכבוש אותם משם. ואז אומרים, מה פתאום? להגנתם אומרים, אחים אנחנו. בני איש אחד אנחנו, יש לנו אח ומה שאנחנו עושים, למה נכנסנו מהשערים? אה, כי אנחנו מחפשים משהו, אנחנו מחפשים, היה לנו אח והוא, והוא עבד ואנחנו מחפשים אותו. אז הוא אומר, ואנחנו מעוניינים לקנות אותו בכל כסף שבעולם. אז הוא שואל אותם, ומה יקרה אם אה, האדון שלו לא יהיה מוכן לתת לכם אותו בשום כסף שבעולם? אז הם אנחנו מוכנים להילחם, אנחנו מוכנים להרוג ולהיהרג. אז הם אומרים, זה מה שאמרתי, אתם, אני חושד אתכם כברגלים. ואז פשוט מה שהוא עושה, זה הוא מכניס, מכניס את כולם לכלא. אני אספר את הסיפור הזה בצורה יותר פשוטה. מכניס את כולם לכלא במשך שלושה ימים, והוא אומר להם, אני אשלח אחד מכם שילך לארץ כנען. לבית אביב ויביא את האח, ובזה אתם תאמנו, שאתם באמת משפחה, שאתם באמת, מה סיפ... שהסיפור שסיפרתם לי, שיש לכם אבא, ויש לכם אח קטן, וש... ושבאמת יש לכם איזה אח שאתם מחפשים אותו, שאתם באמת בכלל משפחה, כן? אז כדי שהסיפור הזה, אני בכלל יכול לקבל אותו, ולא שאתם באמת איזה חבורת מרגלים, יש לכם קשר משפחתי, תביאו את האח הקטן שלכם. כן, עכשיו, אומרים, אומרים חז"ל שכשהאחים הגיעו לפני יוסף, אז הוא הכיר אותם. ויכר יוסף, יוסף את איכה, והם לא הכירו. אז ראש, אומר רש"י שמכיוון שכשהוא היה בן 17, הוא עזב אותם, אבל בלי חתימת זקן. והם היו עם חתימת זקן, ועכשיו הוא כבר עם זקן, הוא נראה אחרת. הוא השתנה, הוא היה נער. הוא השתנה. הם לא השתנו, הם היו יותר מבוגרים ממנו. אז הם לא הכירו. עכשיו, אומר הזוהר עוד משהו. הוא הכיר אותם לדעת שהם אחיו ולנהוג בהם ברחמים כאחיו. והם לא הכירו לנהוג בו מנהג אח. כן? זה תוספת ש... ויכר יוסף את אחיו והם לא הכירו. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם ויאמר עליהם מרגלים אתם לראות את ערבת הארץ באתם. מה התוכנית של יוסף? יש לו תוכנית פה. הוא מחליט כך, אני אאשים אותם כמרגלים. בהתחלה הוא אומר להם, אני אשלח, אני, הוא שם אותם בכלא שלושה, שלושה ימים, כן, שלושה, ואז אומר להם, אני אשלח אחד מכם שיביא את האח, ואז אחרי שלושה ימים הוא בא ואומר להם, לא, את האלוקים אני אראה, אני לא אחזיק אתכם כולכם בכלא, לכו למשפחות שלכם, אני אתן לכם אוכל, תקנו, קניתם אוכל, אני אתן לכם אוכל, תלכו, תפרנסו את המשפחות שלכם, אבל אני אשאיר את... אחד מכם, את אחד האחים, פה בכלא. הוא, את... הוא אומר להם את זה? לא. כן, הוא או... אומר להם את זה. אז למה עשה את כל אחרי זה עם ה... רגע. כן. אז הוא לוקח את מי? הוא לוקח את שמעון. למה הוא לוקח את שמעון? <laughs> כי הוא יודע ששמעון ולוי זה פיצוץ. שמעון ולוי יחד, <laughs> כן, <laughs> כן, מה שהם עשו, כלי חמאס מכורותיהם. כן, <laughs> <laughs> מה, מה, מה כתוב עליהם? <laughs> כי באפם... הרגו איש, ו... איך הוא ממשיך? וברוחם וב, יקרו שור, משהו מש, מש, כזה. באפם יקרו. הם, הם הרגו, הם ביחד חברו יחד והרגו את כל, כל בני שכם. אז הוא יודע שהם מסוגלים לחבור יחד. עכשיו, יותר מזה, גם שמעון הוא זה שהוריד אותו לבור. במכירה. וגם, גם, גם, למעשה, הוא רצה להפריד אותם כדי שבאמת לא, לא, תהיה, לא תהיה פה בעיה של שהם יחברו יחד, הם מסוכנים ביחד. ואז מה שקורה זה שמנשה, או הבן שלו, שמעון מתנגד, הוא מתנגד. בא מנשה ונותן לו מכה, ומכניס אותו, הוא פתאום שם לב שזה לא מכה רגילה, כי השבטים היו חזקים מאוד. הם היו יותר חזקים, הם יכלו להפוך את מצרים בכוחות שלהם באמת. ופתאום הוא רואה מכה שהיא מהשבטים, הוא לא מבין איזה כוח, מאיפה הכוח הזה? זה, זה כאילו יש איזה כוח רוחני שעוזר למכה, ומה פתאום יש לו כוח רוחני שעוזר למכה? שמעון נכנס לכלא, הם הולכים, מקבלים מקבלים גם כן מספור ותבן ואוכל למשפחות שלהם, כשהם, כשהם הולכים בדרך הם פתאום פותחים את המתוחותיהם ומוצאים. את, ה, את הסכום שהם שילמו, ואז הם ממש נבהלים. מגיעים ליעקב אבינו ומספרים לו את כל מה שקרה איתם, וששמעון הכניס אותו לכלא. ו, ו, ואז, ואז הם מספרים לו שהאדון הזה אמר לנו שאם אנחנו לא נביא את האחינו הקטון, אז אין מה לבוא, אין מה לחזור לשם. וראובן... והוא אומר, מה פתאום, מה עכשיו עליי היו כולן עם בנימין, אחיו הגדול איננו, ועכשיו, ורחל כבר מתה, ועכשיו אם בנימין ילך ולא יחזור, אוי ואבוי, מה יהיה? ושמעון נמצא בכלא, אז עליי היו כולנה, אבל אני ארד ביגון שאולה. אז הוא לא מסכים, ואז הם נמשכים החיים שם, ממשיכים לאכול את האוכל ש... יש לזה לב... אוכל עומד להתקלל. ואז ראובן בא ואומר, אבא... תן לי, אני לוקח את האחריות על, על בנימין. אם אני לא אביא לך אותו, תהרוג את שני הבנים שלי. אומרים חז"ל, בחור שוטה. לא מספיק שהאבא בצער. לא מספיק שהאבא בצער, על מי? על, גם על יוסף, וגם רחל שהלכה, וגם עכשיו אם בנימין לא יחזור, אז הוא יהיה בצער עליו, ושמעון בכלל נמצא בכלא, ועכשיו מה אתה רוצה שאני אעשה? שאתה לא תביא לי אותו, ומה אני אעשה? ואני ארוג את שני הנכדים שלי? הוא כמובן לא, פחז כמיים עם אל תוטר, כאילו ראובן הוא כזה נמהר ו... ונחפז, וכולו ננשאל למים, כאילו. והוא לא סומך עליו, ואז אחרי זה בא יהודה ואומר, תראה, אבא, אין בעיה, בוא, בוא, אנחנו כולנו נמות, אנחנו כולנו נמות, לא יישאר פה, לא פה מי שיחיה. אנחנו, נגמר לנו האוכל ואנחנו נרעב, אין ברירה. אתה יודע מה? תן לי אותו, אני אערב לך, ואני אערב בשני העולמות, עולם הזה ועולם הבא. אם אני לא אביא אותו ואציג אותו לפניך, אני אאבד את שני העולמות, בעולם הזה ובעולם הבא. יהודה הוא אריה, גור אריה יהודה, יהודה הוא המלך של השבטים. יודע יעקב אבינו שהוא יכול להפוך את מצרים בגבורתו. ואין לו הרבה ברירה, זו ברירת המחדל, הוא נותן לו את בנימין. ו... אבל קורה משהו בשיחה עם בן יהודה לבין יעקב. מה קורה שם? הוא אומר לו, למה אמרתם? למה אמרתם שיש לכם אח? מה יש לכם? הייתם חייבים להגיד שיש לכם עוד אח. אתם יודעים כמה הבן הזה יקר לי. אם יוצא, אתם תורידו את צוותי בביאגון שעולה. למה סיפרתם אומר לו? אומר לו יהודה, מה אתה רוצה שנעשה? הוא שאל אותנו, יש לכם אב או אח? ענינו לו לפי השאלות שלו. פה נדלקה נורה אדומה ליעקב, הנה הוא... מבין, רגע, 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 מה פתאום הוא שואל שאלות כאלה? יש לכם אב או אח? כנראה הוא התחיל לחשוד שמדובר ביוסף, שיוסף שם הוא... שהחלומות התחילו להתגשם שם, כן? כי אביו שאמר את הדבר. אז הוא מתחיל להבין משהו. ואז הוא שולח איתם, כשהוא שולח את בנימין, הוא שולח איתם גם... צורי, ועלות, בוטנים, צ... כן, זה... ושקדים. זה ראשי תיבות של שם קדוש. צדיק, נון, למד, בית, שין. שבעצם הם היו, כשיוסף הצדיק, כשהיה בן 17, הוא למד עם יעקב בנו קבלה, הוא למד איתו את שמות הקודש ולמד איתו מעשה מרכבה. ו... ושם הוא עזב, בדיוק, אז הוא שולח לו ברמז. קצת, בו, כן, צורי, זבש, מעט נכאות, בוט, בוטנים, שקדים, כדי לרמז לו, כן? ובעצם כשהם יורדים חזרה, הם, הם כבר מגיעים, הם מגיעים לשם כבר, כולם מבוהלים, בואנה, מצאנו את הכסף, הם יאשימו אותנו בגניבה, עכשיו אנחנו כולנו ניתפס באשמה נוספת, באשמה גניבה. אז הם ישר מגיעים למי? למי שאחראי על הארמון של יוסף, שזה בעצם מנשה. הוא לא אומר, תשמע, מצאנו את כספנו בתוך המתחת, אנחנו הבאנו את כספנו כדי לשלם, אבל הנה החזרנו, אנחנו מחזירים את הכסף, וגם הבאנו איתנו עוד כסף כדי לשבור עוד אוכל. אז אנחנו אנשים ישרים, אבל קרתה כאן טעות. אז הוא אומר להם, מנשה, הם לא יודעים שזה מנשה, הם לא, לא, לא יודעים, הם לא חוזר של, של האדון, של המאסטר, כן? ואז הוא אומר להם, לא, לא, לא. האלוקים נתן לכם, האלוקים שלכם נתן לכם מטמון. הכסף בא אליי, זה בסדר, אל תדאגו. עכשיו, אתם תאכלו בצהריים יחד עם, עם האדון, כן, עם, ה, עם, ה, עם המשנה למלך. ואז הם חיכו לו עד הצהריים. ככה מספר את ה... מספר את הרבים של פרקים עד הצהריים. הם כאילו מתכוננים, ואז כשהוא מגיע, הוא כאילו מנחש עם הגביע של הגביע הכסף, והוא מחשף גדול, והוא מושיב אותם לפי הסדר. Uh, הבכור ראובן, שמעון, לוי, והם כולם תמהים, לא, לא מבינים מה קורה פה, מאיפה הוא יודע, איזה מחשב גדול זה כמובן. והמדרש מספר שהוא שואל אותם, הוא רואה את בנימין והוא, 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 והוא מתרגש מאוד, הוא רוצה לבכות והוא הולך לחדר צדדי, הוא בוכה שם. וכשהוא פוגש את בנימין, בהתחלה הוא רומז לו הוא רומז לו משהו, הוא מראה לו מפה, מספר מדרש, מפה מיוחדת כזה, ואומר לו, אתה יודע איפה אח שלך נמצא, אני אגיד לך עם הכשפים שלו, כן, אני אגיד לך פה, והוא מראה לו את המיקום שלו בארמון. כאן אח שלך נמצא. בעצם הוא רומז לו שזה בעצם הוא אח שלו, אבל רק יותר מאוחר, כשה, אחר כך כבר הוא יתוודע לאחים, אז אנחנו נראה שבנימין... יפול על צוואריו, והוא יפול על, על צווארו, כן? אז מכיוון ש... ולמה זה נאמר ככה צווארו, או צוואריו? ואנחנו נראה את זה בפרשה הבאה, זה כשהוא יתגלה אליך, מכיוון שבאמת יוס... בנימין בוכה על משכן שילה שיחרב בשטחו של, של יוסף, ויוסף בוכה על שני בתי המקדשות שיחרבו. בשטח, שטחו של, של בנימין, כי בית הקודש, קודש החודשים היה בשטח של בנימין, החלק, החלק של בית המקדש היה בשטחו של יהודה, זה מתחלק לשניים. אבל אנחנו נחזור לכאן, הם, הם פשוט יושבים שם, הם אוכלים איתו, והם לא אוכלים עם המצרים, כי המצרים כמובן זו תועבה בשבילם לאחול הולך עם העברים, כי העברים הם רועי צאן, ורועי צאן זה תועבה בין המצרים, ולכן שמו להם אוכל לבד, למצרים. ומיד אחרי זה... אנשים לא ידעו שהספר הוא יהודי? אתה אומר? לא ידעו שהוא עברי כאילו? הם ידעו שהוא מארץ כנען, שהוא כנעני שמגיע ל... ידעו שהוא נמכר, כל הסיפור שלו... בגלל האוכל אני חושב, כי באמת הוא לא אכל בשר נגיד או משהו. אז קודם כל, לא בהכרח, זה לא מסגיר אותו, זה לא מסגיר אותו. אוקיי, בוא נסתכל לרגע. טוב, באיזשהו שלב, הם, הם, הנה אז המשכנו הלאה, הוא שולח אותם, הוא שולח אותם יחד עם בנימין ונותן להם, אגב הוא נותן להם מתנות ו, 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 ונותן לבנימין מתנות פי חמש יותר מכל האחים האחרים. ובאיזשהו שלב הוא אומר להם מנשה, מנשה, קח את הגביע שלי, שים אותו גם תחת בנימין הקטן, הבן הקטן, ו, וגם תשים, תשים להם את הכסף שלהם גם כן בתוך ה... תחזיר להם את הכסף שם, בתוך ה... ו... והוא שולח אותם. ואז כשהם יוצאים מהעיר, הוא מבקש ממנשה לרדוף אחריהם, ולהגיד להם, למה גנבתם את הגביע? עכשיו, מה התוכנית? התוכנית היא כזאת. שאם האחים חזרו בתשובה, אני לא, הוא לא יכול להתוודע אל האחים. למה? מסיבה אחת, כי אולי הם ירצחו אותו, אולי הם יחפשו אותו כדי לפגוע בו. מי אמר שהם חזרו בתשובה? בואו נראה איך הם מתייחסים לאח שלי. האם כשאחי יהיה בצרה, כן, אז הם יעזבו אותו וילכו, או שהם יילחמו עליו, יילחמו על, על בנימין. ומה שקורה זה ש... מנשה מתחיל בגדול, בכוונה, הוא יודע הרי שהגביע נתפס אצל הקטן, הוא מתחיל לחפש ולחפש. כמובן שהם אומרים לו, מה פתאום, איך זה יכול להיות, מה פתאום, מי שימצא הגביע בידו, אנחנו כולנו יהיה לך עבדים, והאיש ההוא יומת. ו... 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 ומתחיל מתחיל לבדוק, בגדול החל ובקטון קילה, ואז הם מוצאים את הגביע אצל בנימין. מה אתם חושבים שהאחים עושים? מתחילים לצעוק עליו. לבזות אותו, להשפיל אותו, ולומר לו, תשמע, אימא שלך הייתה גנבת, אימא שלך, רחל, גנבה מאבא שלה, את הטרופים. אז מה זה נשאר לך בגנים? גם אתה גנב, אתה, אתה, רואה, אתה רואה משהו שקשור לעבודה זרה, לכשפים, אתה גם כן גונב את זה, אתה, אתה גביע, גם כן גנבת את זה? זה, והם התחילו לצעוק עליו. והם פשוט חוזרים חזרה, ונתנו לו, כבר, כנראה נתנו לו כאפות, נתנו לו מכות, אין ספק שהם כעסו עליו, ואז הם חוזרים חזרה בדרך. חזרה למצרים, נכנסים לעיר, מגיעים לפני יוסף הצדיק. ומה ש... שהוא עושה, הם אומרים לו, טוב, אנחנו כולם נהיה לך לעבדים, בסוף הפרשה, הפרשה, קץ שם לחושך, כן, זו פרשת מקץ. זה מעניין שזה תמיד יוצא בחנוכה. כן? הנה, ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? לא ידעתם כי נחש ינחש יש אשר כמוני. אתם יודעים שאני, שמתם שאני מחשב גדול, שמתם שאני אדע לנחש, לא, לא חשבתם שאני ידע לנחש שאתם גנבתם את הגביע? ואומר יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר, מה נצטדק, האלוהים מצא את עוון עבדיך, אלוקים מצא את איך עכשיו להיפרע מאיתנו על המכירה של יוסף הצדיק. חטאנו, ועכשיו בא אלוקים לפרוע מאיתנו, מצא מקום להיפרע. אתה מצא לתבון עבודיך, איננו עבדים לאדוני, אנחנו כולנו נהיה עבדים לך. גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו, ואז פה יוסף בא ועוקץ אותם. אבל מה פתאום, מה פתאום, אני, הוא אמר להם כבר, איש, אני ראה אלוקים, אני, כן? חלילה לי מלעשות, מעשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו בשלום אל אביכם. מה הוא מנסה לעשות פה? או להציל את בנימין מהם כי הם חבורת מנוולים שרוצים לעזוב אותו ולבגוד בו וללכת, או שהם יילחמו עליו. בואו נראה אם הם יילחמו עליו. אם הם יילחמו עליו, הוא לא מתכנן שהם יבואו עכשיו להפוך את מצרים, הוא ייתן להם את הצ'אנס הזה. הוא יודע מי זה יהודה, הוא יודע מי זה האחים, אם זה שבעון ולוי. אז הוא פשוט רוצה למתוח את החבל לראות מה הם יעשו, האם הם חזרו באמת בתשובה ויכולים להתוודע על האחים. כך מסיים את הפרשה שלנו, הפרשה הבאה, אנחנו נראה כבר את המפגש בין יוסף והאחים. ועל זה חז"ל אומרים, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, כשאנחנו נעלה לבית דין של מעלה, אוי לנו מיום הדין. כי תארו לעצמכם כמה התביישו האחים של יוסף בעולם הזה, כאשר הם, פתאום הם רואים את יוסף, שהוא מתגלה אליהם אחר כך, שהוא בעצם התגשמו חלומותיו, ושהוא בעצם המלך ולא עבד. והם באמת השתחוו לו, והכל מתגשם, והם מכרו אותו על חלומותיו ועל דבריו. אז זאת, זאת הפרשה שלנו. אם יש שאלות, אני אשמח לענות. מה אתה אומר? כן, העניין שבאמת, כמו שאמרנו פעם הקודמת, יוסף היה 22 שנים בלי האבא שלו, קו שנים. כמניין השנים שיעקב אבינו היה בבית לבן, כי זה מידה שלא קיים מצוות כיבוד אביהם, אז כנגד זה זה... לכן אומרים גם, למדנו את פרשת תולדות, אלה תולדות, כן? אלה תולדות יעקב, כן, יוסף, נכון? זה מה שהיה שם. פרשת וישב, לא תולדות. פרשת וישב. פרשת וישב מתחילה ככה. מתחילה... לא, וישב יעקב, כן, יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען, אלה תולדות יעקב ויוסף ב-17 שנה. אז אמרנו שכאן מספרים את הסיפור של משיח בן יוסף, ולמעשה ראינו גם בפרשה הקודמת ש... שדובר על יהודה, שדיברנו על יהודה שהוא מבחינת משיח בן דוד, איך הקדוש ברוך הוא רוקם בשורש. עכשיו, הבת שלי שאלה אותי, אבא, מה זה מעניין אותך כל הסיפורים האלה? מה, לכל אחד יש סיפור. Mm -hmm. מה, לנו אין סיפורים? תסתכל על, על עצמך, אין לך סיפורים? למי, לאמא אין סיפור? לכולנו לכול, פה מלאי סיפורים. אז למה הסיפורים האלה בכלל, בכלל מעניינים אותנו? איך זה נוגע לחיים שלנו? אז למעשה, מה שאמרתי לה זה, תדעי לך שכל הסיפורים האלה שאומר הזוהר, גל עיניים והביטה נפלאות מתורתך, מהי דאהו תחת האי סיפורא דאורייתא. זאת אומרת, אומר רבי שמעון ברוך יוחאי, אומר את זה בשם דוד המלך, שדוד המלך מבקש לדעת את הסודות הגנוזים מתחת לכל הסיפורים האלה. אבל זה הממשלת אומר, מי שחושב שהסיפורים האלה הם סתם סיפורים, אז טיפח רוחו. שהם לא סתם סיפורים. למה? מכיוון שבעצם הסיפורים האלה הם רפלקשן, זה... זו תוצאה, זה מה שנקרא הנגטיב של מה? של מה שקורה בשמיים בעולמות עליונים. יש מהויות רוחניות, שכן, למשל אברהם עושה מרכבה לספירת החסד, יצחק מרכבה לספירת הגבורה, יעקב מרכבה לספירת התפארת, האבות הקדושים יוסף מרכבה לספירת העסוד. וכל הדינמיקה שמתחוללת בעולמות עליונים, בעולם האצילות, עם הספירות העליונות, נותנת נותנת אותותיה כאן, בעולם הזה שלנו. כשבעצם ישנם בני אדם, שהם מפקידות מרכבה לספירות, אז הם בעצם, הסיפור של הספירות עצמם של העולמות העליונים, בסופו של דבר נותן, הוא כמו חותם, כן? כמו חותם, נותן את חותמו בעולם הזה. ומכיוון uh, שאנחנו לא תמיד יכולים לתפוס את העולם הרוחני, אז הסיפורים האלה בעצם מחברים אותנו למה שמתחולל בעולמות העליונים, ש... שכשנדע... ניפטר מן העולם ונגיע, אנחנו לא את כל הדינמיקה של מה בעצם מה בעצם קורה בעולמות עליונים, מה בעצם מתחולל שם ו... ולכן זה נותן תא תא אבל יותר מזה, יש לזה משמעות לגבי ההיסטוריה, לגבי אחרית ההיסטוריה, סוף ההיסטוריה של המין האנושי. כי משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, בעצם הם באים וגואלים את האנושות כולה, את כל המין האנושי. ו... ולמעשה כש... כשמספרים פה את הסיפור, מספרים פה את הסיפור של... מספרים את הסיפור של בשורש, מאיפה זה בא, מי הם המהויות האלה, איך התחילו המהויות האלה, למה הם מחוברים, מה המהות שלהם. למעשה, דיברנו על זה שיעקב, אלה תולדות יעקב, יוסף. אפשר לומר אלה תולדות ישראל, יהודה. למה? כי אמרנו שיעקב הוא מישון עקב. עקב. וישראל זה מישון ראש, לי ראש, ישראל. אז יש עקב ויש ראש. אבל אז משיח בן דוד הוא מבחינת ראש, הוא משיח בן יוסף מבחינת עקב, מה זה מבחינת עקב, מה זה מבחינת ראש. משיח בן יוסף פועל בשיבולים, בגלות. הוא עוזר לעם ישראל בגלות, ובשביל לא, שלו גם מתגלה בגלות ופועל בדרכי טבע. כמו יוסף. המהות שלו, כמו מרדכי היהודי. משיח בן יוסף הוא לא, משיח בן דוד הוא לא כזה. כי שריתה עם מלאכים ועם... עם אנשים, אנשים ותוכל, כן? הוא כבר, הוא כבר, זה משהו אחר, הוא כבר נלחם בעולמות הרוחניים ומחולל, הכל בדרך נס, כל הגאולה שלו היא בדרך נס, היא ניסית, היא פעולה ניסית, בדרך של שררה, ישראל, לשון שררה. יש פה מהויות שהן בעצם נרקמות בסיפורים האלה, והן נותנים את אותותיהם אצלנו בתקופה שלנו, באחרית הימים, בעזרת השם, שנזכה לראות גאולה.